מה קורה חברים? כאן ארז, והיום אני ואח שלי משחקים ברובלוקס, בשוטר הזה. יאללה. עכשיו אני הופך להיות השוטר. אני עכשיו קונה ברובקס, מ-200 רובקס, שאני הופך להיות השוטר ותופס אותו. תראו איך אני תופס אותו בקלות. הנה. קניתי. עכשיו אני משחק על השוטר. אתם רואים אותי? עכשיו מה עושים כאן? אתה רואה אותי. מה זה? יאללה, אני בא לתפוס אותו. הנה, אני עולה על הספינה הזאת. עכשיו אני נכנס לטיל. יאללה, בוא נשוגע אל זיו. דרך אגב קוראים לו זיו. עכשיו אני השוטר, ועכשיו אני אתפוס אותו, ועכשיו הוא הולך כאילו למות. ייי. הנה, מה זה? למה זה השתגע לי לעולם אחר? מה? מה זה? הנה, נראה לי עכשיו התחיל. זה לא בעיני. חזרנו לסרטון, יאללה. אני עכשיו פה. הנה השודד שלנו. הנה השודד, שודד רשע. נתפוס אותו. עכשיו עושה פה תרגילים. מדוע למה? היי, מה זה? עכשיו עבר, בוא נתפוס אותו איכשהו. אני מחכה פה. טוב, אני בינתיים קופץ. המקפצה, ווי. חברים, יאללה, תירשמו לערוץ. עוד מעט אנחנו מגיעים ל-500 סאבים. ואז אני אעשה לכם משהו מטורף. אני לא יכול לגלות, זה משהו מטורף. יאללה, אם אתם רוצים שנעשה עוד סרטוני רובקס, תגידו לי. יש שם מישהו. אני תפסתי אותה. מה? חוזר לי לאחורה? היי, תפסתי גם אותו. לא תפסתי. עכשיו אנחנו מחפשים אותם. מה זה? אבל איפה הם? מה זה? כאילו אני שחקן? לא הבנתי. הנה! איך תפסתי אותך. תפסתי אותו. אני הולך למקום הזה שוב. למה? הנה הוא. אתם רואים את השם? לא, זה לא הוא. אז זה לא עובד. בוא ניכנס, נותנים לי אישור. הנה הוא. מה? זה... מה, תפסתי אותך. זה אפשרי. אם אתם רוצים שאני אעשה עוד סרטונים כאלה, אבל הפעם חברים שלי, שימו סאבים, נגיע ל-470 סאבים, אז אני עושה לכם את זה. אני בינתיים תופס שודדים. לא, החמדתי. למה אני שוטר שקלוע בכלא? איך תפסתי? אני ראיתי מישהו.
אני תופס מישהו. יאללה, עכשיו אני הולך לתפוס אותו. למה הוא, מה זה? הוא מהיר. הם אומרים לעצמם. מה זה? למה הוא... תתחיל לפניי, זה לא פייר. בוא נצליח לעשות דיאטה. יאללה, חזרתי להתחלה. יאללה, מה עושים? לשם. איפה אתה? בוא לתפוס אותך. תפוס, תפסתי אותך. אתה החלטת? לא. אני שוטר רגיל. איפה אני? למה אני על גג? למה אני אבוד? למה אני פה על גג? למה אני על גג? בטח המקלה. מה? יואו, הבנתי. זה מסלול מהכשלים. ממש. למה זה לא פותח? הנה. איזה מגניב. עכשיו זה יפתח לי שוב. נפתח. מה? אתה לא מזהה זיהוי פנים כאילו? או יופי. לא יודע מה זה זיהוי פנים. לא ידע, אבל אחרי זה כמה שנים. חזרתי להתחלה, איזה קטע. איפה אתה בדיוק? אולי אתה כאן. אם אני נופל אני מת, נכון? אמרנו שפה היציאה ואם אני נופל אני מת. הנה אני, אתם רואים אותי? הנה אני, גו אני. הנה אני רואה שמישהו, אנחנו תופסים אותו, אנחנו תופסים אותו, תפסתי אותו. חזר, למה תמיד שאתה תופס מישהו, אתה חוזר להתחלה? טוב, זה הסרטון חברים, מקווה שנהנתם. אני הייתי, אתם הייתם אתם. יאללה ביי.